כבוד גדול הוא לי, גדול מעבר למה שיכולתי לשער, לעמוד על במה זו לרגל קבלת פרס על שם פרופסור ליבוביץ'. פרופסור ליבוביץ' היה עבורי תמיד הדמות הבולטת בירושלים, בעוברו ברחובות העיר, בהילוכו המהיר, בקובעו השמות, במבע הטרוד על פניו וספרים תחת ידיו, סימל בעיניי את המוסר ואת כוחה של האמת. קטונתי לזכות בפרס על שמו של איש דגול זה, אשר דבק ברעיונותיו והתנבא בראש חוצות והזהיר מעל כל במה בנחישות ובתוקף, מושמץ ונערץ מפני מה שאנו עתידים לחולל במו ידינו. למזלי, אינני עומדת לבדי על הבמה זו, ומקל עליי לדעת כי אינני מקבלת את הפרס בשם עצמי בלבד, אלא מאחוריי, מכל צדדיי, ניצב קהל גדול ורב, לא גדול מספיק אמנם, של חברים לדרך, שותפים לרעיון ופעילים ומתנדבים ותומכים. גם אלו מקבלים את הפרס יחד איתי. חברי ועדת הפרס, אני מודה לכם על בחירתכם ועל כי נתתם בי אימונכם. פרס זה הוא ציון דרך חשוב מאין כמוהו, אולם אין הוא סופה של הדרך. תחילת הדרך באותו בוקר, בו קם אדם, שומע את המתרחש, מביט בראי ושואל, איזה הוא אדם? ותשובתו, אדם הוא מי שאוהב לרעהו כמוהו, מי שלוקח אחריות על מעשיו ועל מעשים שנעשים בשמו, מי שיוצא חוצץ נגד עוולות, מתייסר מול חוסר צדק ומצוקה ואינו מסוגל לחשות. מיד בהגיעי לירושלים בתחילת שנות ה-70 נדבקתי בסינדרום ירושלים מן הכיוון ההומניסטי. בתחילה כאחות חדר ניתוח שאינה מוכנה לעצום עיניים מול עוולות קטנות מבחינה מקצועית וחברתית, ולאחר מכן נסחפתי בלי שליטה ממש לנסות לעצור את העוולות הגדולות יותר, הכלליות שמקורן בשליטתנו על עם אחר וכיבוש מתמשך. לא ידעתי להתנסח ברהיטות המופלאה של פרופסור ליבוביץ', אבל הרגשתי בכל נימי נפשי את האמת שהוא ניבא. ציטוט: אם יימשך המצב הקיים, תהיה חוליגניזציה, או שמה אף יהיה עלינו לומר נאציפיקציה של העם והחברה בישראל בלתי נמנעת. הייתי חברה ופעילה באגודה לזכויות האזרח, הקמתי צוות לענייני משטרה שנועד לטפל באלימות משטרתית ותנאי החזקתם של נחקרים, עצורים ואסירים במתקנים השונים, כמו כמה רלוונטי עד היום. הקמנו צוות של מבקרי ציבור לעקוב אחר הנעשה בבתי הכלא והמעצר, כדי שלציבור יהיה פיקוח ושליטה. הייתי יושבת ראש סניף ירושלים של אגודה, ויכולנו לצרף מתנדבים רבים לפעילותנו. נחשפו בפנינו תלונות רבות מספור, אודות ליקויים בחדרי החקירות, אי כיבוד החוק בידי חוקרי משטרה וחוקרי שבק, והצטברו עוד ועוד תלונות על עינויים והתעללויות שיטתיים בעצורים פלסטינים. נושא זה הציק לי ולחלק מחבריי, וזה לא הרפא מאיתנו. חשבתי כי ראוי להקין ארגון מיוחד שיטפל ברעה חולה זו, ויתרכז בבדיקתה, בחשיפתה ובחיסולה. בשנת 1990 הקמנו, חבריי ואני, ועד ציבורי נגד עינויים בישראל. עצם השם עורר אנטגוניזם, עינויים בישראל, ואנו עמדנו על השימור השם והצגת המציאות כמות שהיא. מובן כי הממסד הכחיש לחלוטין, הארגון וחברי הוועד מצאו עצמם במסע דה-לגיטימציה משמעותי. ראו אותנו כבוגדים, סכין בגב האומה, משמיצים ושונאי עצמם. קשה היה להביא את דברנו לציבור, פניותינו נפסלו, תלונותינו, מאמרים ששלחנו והודעות לעיתונות צונזרו ונגנזו.
מחקר משותף שלנו עם בצלם שחשף עינויים שיטתיים של נחקרים פלסטינים פורסם בתחילת שנות ה-90 וחולל סערה ותדהמה. אולם לא הזנחנו את החשיפה של עינויים גם נגד פעילי ימין שנחקרו באותו עת בשבק. פעילותנו אופיינה כפעילות הומניטרית אוניברסלית ללא הבדל דת, מין וגזע. ערכנו מתקפת עתירות לבגץ, בהם דרשנו שוב ושוב להימנע מעינויים ולהפסיק שיטות חקירה פסולות, לאפשר לאורחי דין להיפגש עם הנחקרים, לדרוש להביא נחקרים בפני שופטים וכו' וכו'. שיתפנו פעולה עם ארגוני זכויות אדם רבים נוספים שפעלו איתנו ללא לאות לשם אותה המטרה. מינינו את הנחקרים שנפגעו אז בשנות ה-90 או נהרגו במהלך החקירה והביאו לבית המשפט כ-20 מקרים כאלו אשר בגינם לא עמד לדין ולו נענש אף חוקר שבק. מתקפה זו נשאה פרי רק ב-1999 כאשר בית המשפט העליון קבע בפסק דין המפורסם הקרוי בפי כל בגץ העינויים כי אכן השבק מפעיל עינויים בחקירות ביטחוניות באופן שיטתי וכי דבר זה פסול ובלתי חוקי. הוא קבע מנגנון פיקוח על חוקרי השבק, הגביל את שיטות החקירה ומתח עליהן ביקורת ממשית. אין לשכוח כי מדובר בכ-800,000 נחקרים, אם לא מיליון, מאז תחילת הכיבוש מ-1967. פסק דין זה היה הרגע המשמעותי בפעילותי ובפעילות חבריי. למרבה הצער, אך כצפוי, הוא לא היה סוף פסוק. כל עוד אנו שולטים על עם אחר, אין לצפות לכיבוש הומני, ואנו מקבלים עוד תלונות ולומדים כי החקירות לובשות צורה ופושטות צורה, ואף כי חלקן התמתנו, הרי שיטות החקירה האכזריות הוחלפו בחיסולים פסולים, והוועד הוביל את העתירה העקרונית אף נגד חיסולים אלו. לפנינו עוד דרך ארוכה ומפותלת. אנו מנסים לפעול בדרכים משפטיות, ציבוריות, אומנותיות וחינוכיות בכל שדרות הציבור כדי להשריש את המודעות שעינויים אסורים ופסולים, שקיים חוק בינלאומי והוא משקיף עלינו או בודק אותנו ומפניו אנו עתידים ליתן את הדין וחשבון. אנו פועלים בשיתוף פעולה עם ארגונים בינלאומיים נגד עינויים, הן אלו המסונפים לאום והן ארגונים פלסטינים וישראלים שונים לזכויות האדם. שיתוף הפעולה הוא בעיניי ובעינינו נכס יקר. גם אם הצלחנו במידת מה להפוך את הוועד לתמרור הרתעה מפני הפרת זכויות אדם, באנו על שכרנו. אחרי 18 שנות מנכלות בוועד, פיניתי מקומי לדור הצעיר ונמרץ, ואני שמחה על כך ומברכת מכל לב את צוות הוועד, ובראשם ישי מנוחין, אשר מכניסים רוח חדשה לפעילותנו ושומרים על הגחלת בכבוד. להם ולכל הפעילים הצעירים, לתאיוש, לאנרכיסטים נגד הגדר, לסולידריות, לכל המפגינים בכל אתר בעייתי, ערים וחוששים להפרת זכויות בוקר וערב, אני גאה בכם ולכם אני מעבירה את הלפיד. לא אוכל לסיים את דבריי מבלי להזכיר אפיזודה מהותית כל כך המתאימה לערב זה מעין כמוה, וסוגרת מעגל עצוב וטרגי, מעגל שבקצה הוא האחד הכיבוש ושומרי הסף שלו, ובקצה השני פרופסור ליבוביץ' ושומרי הסף על זכויות האדם. בסרט שומרי הסף שואל הבמאי דרור מורה את ראש השבק, מה דעתך על הציטוט מנבואותו של פרופסור ליבוביץ', אותו חזה מיד אחרי מלחמת 67, ציטוט.
המדינה שולטת על אוכלוסייה עוינת של מיליון זרים, תהיה בהכרח מדינת שבק, עם כל המתחייב מזה, כהשלכות על רוח החינוך, על חופש הדיבור והמחשבה, ועל משטר הדמוקרטית. השחיתות האופיינית לכל משטר קולוניאלי תדבק גם במדינת ישראל. המנהל יצטרך לעסוק בדיכוי תנועת מרי ערבית מזה וברכישת קוויזלינים בוגדים ערבים מזה. ראש השבק עונה לבמאי המרויין כי זו אמת חקוקה בסלע. והנה אנחנו ושכמותינו באנו בשם אותה אמת לשנות יחדיו את המציאות. ואני מבטיחה ומתחייבת לשקוט בעתיד ביתר שאת בהגשמת המטרות לשמן ניתן הפרס. תודה רבה.